פריז 2024. קשתות. ענף שמצריח כוח, ריכוז ודיוק. הספורטאים משתמשים בקשת ריקר וכדי לראות במטרה בקוטר 122 סנטימטרים שנמצאת במרחק של 70 מטרים מקו הירי. עם קשת ריקר, החצים מתעקמים בדרך כלל אופקית בגלל תנועת המיתר כשהם יוצאים מהאצבעות. במטרות יש 10 טבעות שונות, מנקודה ועד 10 נקודות. פגיעה בטבעת המרכזית מעניקה את הניקוד המרבי. אם חץ פוגע בקו המפריד בין שתי טבעות, הקשתים מקבלים את התוצאה הגבוהה יותר. יהיו תחרויות אישיות לגברים ונשים, ותחרויות קבוצתיות לגברים לנשים ומעורבות בפריז 2024. תחרויות הקשתות התקיימו באינווליד, שם נמצא קברו של נפוליאון. הקשתים צריכים ידיים וגב חזקים כדי להישאר יציבים ולהיות עקביים במיקום הגוף. כשהקשתים מושכים את הקשת, האנרגיה מהגפיים שלהם עוברת לחץ בעת שחרורו. טכניקות נשימה נכונות חיוניות. כשקשתים ממקסמים את רמת החמצן בדם בלי להעלות את הדופק, הם יכולים להישאר יציבים ומדויקים. החיצים יכולים להסתובב, להתכופף ולסטות בגלל הקשת, מזג האוויר וכוח הכבידה. הרוח יכולה להשפיע משמעותית על מסלול התעופה של החץ, ויש להתחשב בה. כוח הכבידה גורם לחץ ליפול. לכן קשתים מכוונים קצת מעל המטרה. במשחקים האולימפיים החצים נעים במהירות של עד 240 קילומטרים לשעה, פי 4 מהר יותר מהמהירות המרבית של ברדלס, 60 קילומטרים לשעה. זו קשתות.